נתניהו יכול להמשיך לעשות מסיבות עיתונאים עם מצגות, וזה לא יעזור לו. וערוץ 14 יכול להמשיך לשלם מיליונים לינון מגל ולברדוגו, וזה לא יעזור לכם. בסוף יש דבר כזה מציאות, יש את החיים שלנו. בחיים שלנו ארבל יהוד חטופה בעזה. החיילים הכי גיבורים בעולם נשלחו למלחמה שאין לה כיוון ואין לה כבר מטרה. ותושבי הצפון לא חוזרים הביתה, ובחיים שלנו הכלכלה מתפרקת והמעמד הבינלאומי שלנו מתרסק.